אני אצל מנהל הבנק שלי, הייתי שם באמת עם הרבה מאוד כסף, מיליונים. וכשמחפשת בעל על ארבע, יצא והפסיד, והפסיד. וכבר לא היה לי כבר מקום ללכת, במנהל הבנק קצת אליי ואומר לי, יהודה, צריך לדבר איתך דחוף. ואני מגיע למנהל הבנק שלי, ויושב מולי כזה פשוט, הוא לא הרגיש מנוח, אומר לי, יהודה, אני מצטער, אבל צלצלו אליי מההנהלה, ואמרו לי שצריך לעצור לך את הצ'קים. פשוט, אני לא יודע אם אתה יודע, אבל הגיעו היום איזה 10 צ'קים, ואני חייב להחזיר אותם. ואם אני מחזיר אותם, אתה נהפך לחשבון מוגבל. אני אומר לו, מה זה חשבון מוגבל? הוא אומר לי, חשבון מוגבל זה חשבון שאתה מוגבל, אתה לא יכול להוציא אגורה שחוקה. ואני קם, אני אפילו לא מסתכל, אבל אני יוצא החוצה, ואני מתחיל ללכת ואני חושב, יא אללה, מה זה אומר? זאת אומרת שמה, הילדים שלי, מישהו יבקש מה שנקרא איזה במבה, אני גם לא יכול לקנות לו במבה, כי אין לי עכשיו מאיפה לקנות לו במבה? מה, אני מוגבל? מה? ופתאום אני נזכר שיש לי הופעה, היום, יש לי הופעה באיזה יישוב, ואני לא יכול לבטל אותה, חשבון מוגבל, לא מוגבל, אני לא יכול לבטל את ההופעה, ואני מגיע להופעה. ופגשת ששם אחת המורות ואומרת, יהודה, טוב שהגעת, כי אני רוצה שתבין, אתה מופיע כאן עכשיו, בפני כיתה מיוחדת של 30 אנשים, שהם אנשים מוגבלים. ואני הופעתי לפני 30 אנשים מוגבלים מוטורית. אני לא אשכח את ההופעה הזו בחיים, ותראה מה זה, באותו יום שמנהל הבנק מודיע לי שאני מוגבל, בורא העולם יצר מצב שאני הייתי צריך להופיע בפני 30 אנשים, ילדים, שהם ילדים מוגבלים, כדי לקבל פרופורציות. אתה מדבר על שעה לפני כן כבר רציתי מה שקרה לבוא ולגבור את חיי. אני בא ומסתכל למעלה, אבל אני אומר, ריבוי לי של עולם, תודה, תודה ריבונו של עולם, שנתן לי להבין שאם כל הצרה שאני נמצא, יש אנשים שנמצאים בצרה יותר גדולה.